אותו חוסם לגוד. עכשיו קוק לעוד אחת. נכנסת, 2-7. לדקואן קוק. פשוט לא, לא שומרים, לא שומרים בהגנה מסודרת ולא יורדים להגנה, ובגדול נס ציונה בעיקר מסתכלת על השעון ומחכה שהמשחק הזה יסתיים, וזה מאוד מאכזב. דוקוטו רוצה את ברקי לימור על הגב, דוקוטו מקבל, מעביר את זה לקוק בצד השני, קוק פנוי לשלושה מהפינה, קוק עם שלושה שנייה ברציפות, הדור אחרון אצל גוד, סוף שעון, גוד צריך לקחת את זה, עוזר לקוק על הבאזר, דקואן קוק עם עוד שלוש שלשות לצופות של דקואן קוק. דר, אז מאחר שהוא כחול לבן, אז אין שום בעיה. נכון. כאן למלחמה יפה של גולן גוד, בגלל שדקואן קוק יוצא קדימה, וקוק מסיים עם שתיים. לוקח את הרימון של עצמו, 12 כדורים חוזרים במשחק הזה לגוט. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות, קוק ייקח עוד שלשה בשביל הנתונים.